שלום לכולם. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם כיצד מעדכנים את הריביות במחשבון המשכנתאות. עושים את זה בפעולה מאוד מאוד פשוטה. אני כרגע אשתף את המסך על מנת שתוכלו לראות מה אני עושה. זה בצורה מאוד מאוד פשוטה. זה המחשבון, אתם נמצאים בעצם בתוך תוכנת אקסל. על מנת לרענן את הריביות, אתם פשוט באים לכאן לשורת המשימות, אוקיי? אתם בדרך כלל נמצאים פה. אם זה בעברית, אז זה מסך הבית, ואז אתם הולכים למסך שנקרא דאטה באנגלית, או לנתונים בעברית, ואז אתם לוחצים על האייקון הזה, שנראה כמו רפרש, או כמו רענן, בסופו של דבר, בלחיצה עליו, בעצם מה שקורה, אתם רואים שהאקסל עכשיו עושה איזושהי עבודה ברקע, ובסופו של יום, תכף יחזיר לנו תוצאה שאומרת שבעצם הריביות שלנו עודכנו לתאריך מסוים, וניתן לראות את הריביות המעודכנות בדוח השליחה לבנק, ואלו הריביות המומלצות לפי התקופות ולפי אחוזי המימון. אז שיהיה לכם בהצלחה ושימוש פורה, וכמו תמיד, ככל שאתם רוצים להתייעץ איתנו, אתם מוזמנים להתקשר ומוזמנים לדבר איתנו על כל פעולה שאתם רוצים לבצע וכל אי-הבנה או הבהרה שאתם צריכים מאיתנו. אז שיהיה בהצלחה ולהתראות.